בוקר טוב ושבוע טוב. היום יום ראשון ד' בשבט התשפ"א, 17 בינואר 2021. אני פותח את ישיבת הממשלה בירושלים בירת ישראל. המאוחדת. הממשלה תיפרד היום משגריר ארצות הברית בישראל מר דיוויד פרידמן המסיים את תפקידו ותמנה את המפקח הכללי של משטרת ישראל. אני מעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. תודה. אנחנו נפרדים היום השגריר דיוויד פרידמן, שגריר ארצות הברית לישראל. אני חייב להגיד שפגשתי שגרירים רבים ממדינות רבות וגם מארצות הברית, בת בריתנו הגדולה, במהלך השנים, אבל אני יכול להגיד שלא היה שגריר טוב מדיוויד פרידמן לביסוס הקשר העמוק בין ישראל לארצות הברית, לתיקון עוולות שנוצרו במהלך השנים בדיפלומטיה העולמית ביחס לישראל, לביסוס מעמדה של ירושלים כבירת ישראל, ולדברים רבים רבים שחלק מהם עדיין לא סופרו. אני לא יודע, דיוויד, אם כשאתה מונית לשגריר, אם ידעת איזה חותם אתה תשאיר אחריך, אבל היום כולנו יודעים זאת. אנחנו יודעים שאתה פעלת רבות כדי להביא להכרה אמריקנית בירושלים כבירת ישראל, שזה תיקון עוולה שקשה להבין אותה בכלל. ולא רק שעשית את זה, פעלת במהירות להעביר גם את השגרירות האמריקנית לירושלים. פעלת גם לשנות את הדרכון, שבדרכונים האמריקנים יהיה כתוב נולד ירושלים ישראל. מה יכול להיות יותר פשוט? מה יכול להיות יותר צודק? ומה יכול להיות יותר חסר? ואילו החסר הזה והעוול הזה והשטות הזו תוקנה אחרי עשרות שנים על ידי פעולה נמרצת של הנשיא טראמפ בעידודך, ביוזמתך. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני, אתה פעלת גם כן לעודד את ההכרה בריבונותנו ברמת הגולן, דבר שהוא גם כן כל כך טבעי וכל כך מתבקש גם מבחינת הצדק וגם מבחינת הביטחון שלנו. ואתה פעלת לתקן גם את הטעון תיקון הזה. שלישית, אתה פעלת יחד עם מזכיר המדינה מייק פומפאו לשנות את ההתייחסות ליישובים ביהודה ושומרון, להעביר שיתנו שם איננה נוגדת את החוק הבינלאומי, ויתר על כן אתה גם שינית את ההגדרה של שטחי יהודה ושומרון משטחים כבושים לשטחים ב-disputed territories. וזה בדיוק הטיעון, ההגדרה המדויקת שהייתה קיימת עד שהיא הופתה על ידי גורמים שעוינים לישראל ועוינים לאמת. ומעבר לכך אתה גם פעלת, כפי שעשינו באוניברסיטת אריאל, לגרום לכך שההסכמים המדעיים בין ישראל וארצות הברית יחולו גם על היישובים מעבר לקו הירוק, וטוב שכך. ועוד שני דברים גדולים מאוד. אתה היית נדבך מרכזי בתכנון וגיבוש תוכנית טראמפ, שהיא התוכנית הרצינית הראשונה להשגת שלום ריאלי בין ישראל והפלסטינים, כשמה שיש שם מעבר לכל דבר אחר, מעבר אפילו לביטחון, זה קודם כל הצורך בהכרה של הפלסטינים במדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. היעדר ההכרה הזאת, זהו שורש הסכסוך. זה מה שמקיים את הסכסוך הזה למעלה מ-100 שנים, עוד לפני הקמתה של מדינת ישראל. שלילתם את הצהרת בלפור, שלילתם את תוכנית החלוקה, שלילתם את כל אותם סממנים וצעדים שיקירו בזכותנו למדינת לאומי שלנו במולדתנו ההיסטורית. ובכן, גם בזה פעלת, ופעלת מעבר לזה גם להרחיב את מעגל השלום. כדי לבטל בעצם את הווטו הפלסטיני שנובע מההתכחשות למדינת ישראל, בעצם למוטט את הווטו הזה, להתגבר עליו, כדי שנוכל להגיע להסכמי שלום עם מדינות בעולם הערבי, וארבעת הסכמי השלום שעשינו בארבעת החודשים ואלה שיבואו גם אחריהם הם תוצאה של מאמץ משותף שלנו, שלי, של הנשיא טראמפ, של הצוות המיומן שכלל כמובן בהובלת ג'רד קושנר, אבל כלל גם אותך וגם את אריה שנמצא כאן וגם את
ג'ייסון וכמובן גם את אבי ברקוביץ' ואחרים, אני חייב להגיד שזו עשייה כבירה. כל זו עשייה כבירה שהיא טובה ליחסי ישראל ארצות הברית, טובה לישראל וטובה לשלום. אז עבור כל אלה, דיוויד, תודה רבה. אני רוצה לתת לך, להעניק לך כאן, זה אומר, in recognition of Ambassador David Friedman, for all you did, in recognition of Ambassador David Friedman, for all you did for our eternal capital, Jerusalem, and for all you did for the alliance between the United States and Israel, and for all you did for peace. That sums it up, but it doesn't really sum it up. There's much more. Thank you, David. Thank you so much. בבקשה. כן, שר הביטחון, בבקשה. תודה רבה, אדוני ראש הממשלה, כבוד השגריר. סחי, גם אני ביקשתי. רק רגע, חבר'ה, אל תפריעו, בבקשה. חבריי השרים, זה בהחלט הזדמנות טובה, דיוויד, להגיד לך תודה רבה, ודרכך תודה רבה לכל ממשל טראמפ על העשייה שלו. בהחלט ממשל מאוד תומך לישראל, שהביא בסופו של דבר לקידומם של נושאים שראש הממשלה סקר בהרחבה, נמנה רק את השגרירות, רמת הגולן, תוכנית טראמפ, וכמובן קידום הסכמי הנורמליזציה. בהחלט 4 שנים של תקופה גדולה וחשובה ביחסי ישראל ארצות הברית וביחסי ישראל והסביבה שלה. אנחנו משוכנעים בחשיבות המאוד גדולה בשימור יתרונה האיכותי של מדינת ישראל, ואנחנו הגענו גם להבנות טובות עם הממשל האמריקאי והפנטגון בעניין הזה, ואני מאוד מקווה שהנושא הזה יימשך גם לממשל הבא. ואני אומר שהדבר הזה נכון, ויש עליו הסכמה רחבה בהשאלה both sides of the aisle, so both sides of the Israeli aisle. There's lots of appreciation for you and the Trump administration for everything it did. So thank you so very much. תודה רבה והרבה בריאות והצלחה. וישראל, כמו שאתה יודע, היא הבית שלך. אתה תמיד תהיה פה מוזמן ותמיד תראה בזה ביתך. ונקווה שהממשלים הבאים ימשיכו במרץ את העשייה המאוד חשובה שהממשל בראשותו של הנשיא טראמפ עם כל הצוותים, וכמובן להובלה שלך פה בארץ, ימשיכו גם כן. אז תודה רבה לך מקרב לב, באמת בשמי ובשם כל מי שאני מייצג. תודה רבה. תודה רבה, שגריר פרידמן, בבקשה. Thank you, Mr. Prime Minister, and thank you, Mr. Defense Minister, for your very kind words. I'm very moved. Thank you so much for this recognition. You know, in my country, we have a custom every year. The President of the United States stands before a joint session of Congress, the Senate, the House of Representatives, the members of the Supreme Court, members of the Joint Chiefs of Staff, and he delivers a State of the Union address. So I'm not the President of the United States, and I'm not going to deliver a State of the Union address, but I want to say just a couple of words about the state of our union. The state of our union being the state of the union, the relationship between the United States and Israel. The state of our union is incredibly strong. I think if there's one overarching sense of pride we have in our administration, we're leaving the relationship between Israel and the United States as strong as it's ever been, rock solid. It is a mutually reinforcing relationship, and it is one that I believe is enduring, based on our shared values of freedom, democracy, and human dignity. Our two nations, we're more than just two allies. I believe that we are indispensable partners in the ongoing quest of the human species to create a more just and a more prosperous world. Mr. Prime Minister, you and I have become good friends over the past 4 years. The same is true of the defense minister and so many of my colleagues
back in Washington have become close friends of you and so many others in the government. And by the same token, it's been my great privilege and honor to become good friends with so many people here in this country, whether the people sitting around this table or so many of the pictures and names that I recognize on the screen, and so many others. And these friendships have become, on the one hand, they've become deeply personal and joyous, and collectively, I would say, they collectively represent a really deep and abiding friendship between our two countries, both a friendship between nations, but equally significant, a friendship between people. And that friendship extends deep into the populations of our respective countries. And, you know, as friendships are wont to do, sometimes they change. They expand, more people enter that friendship, some people peel off and go in different directions. But the friendship itself between our two countries is just incredibly strong, just grounded in the most basic of human values. And I believe and I hope and pray that this friendship survives and endures, notwithstanding the political winds of the day, notwithstanding any particular views or personalities that arise in either government. This is something that's bigger than all of that. This relationship between our two countries is bigger than any person, bigger than any politician, bigger than any policy. It is at the core of what makes us Americans and what makes you and your people Israelis. And so we leave with that sense of pride and sense of confidence that from here on the relationship will only continue to get stronger. I'm going to close with just one observation. It's these people are all off screen, but in the room with us today, there's three guests. The first is my chief of staff, Ari Lightstone, which many of you have gotten to know. He's given his heart and soul to our diplomatic mission to strengthen our relationship. I certainly could not have achieved what we achieved without Ari. Ari could not have achieved what he achieved without Esti. His wife is here, and she's here with him, and she has been his great source of support, and she's responsible for much of what we've accomplished as well, in a derivative sense. And I would say, acharon chaviva, my beloved wife Tammy is here, married almost 40 years, with five children and nine grandchildren, and one on the way. She's known to most people as Safti, and certainly all of my strength and resolve and my resilience comes from her. And whatever gratitude you've given me, I would say I receive on behalf of myself, but on behalf of Arye and Esti and Tammy as well. So again, thank you so much for your friendship. I know it will continue. And I want to bless you, all the members of your cabinet, all the members of the government, the entire population of the state of Israel. May God bless all of you. And may God bless the United States as well. Thank you, Mr. Prime Minister. Thank you, David. We thank Tammy, too. We thank the Lightstones. We know the depth of your feeling for the American-Israel Alliance, for the State of Israel, for Jerusalem. I think that few people can speak as you have and say we have made history, and we have. We've made history in recognizing Jerusalem as Israel's capital. This is a decision by President Trump that you supported deeply, made history by moving the American embassy here, made history by recognizing the Golan, made history by inaugurating a realistic peace plan, made history by conducting and finishing four normalization agreements that herald an era of peace between Israel and the Arab world. This is the beginning. We've also made history by resisting Iran's attempts to achieve nuclear weapons. These are two fundamentally opposed forces, the forces of peace, moderation, and progress, and the forces of aggression, genocide, and terror. And we have to be on the side of the good and fight and struggle constantly against the bad.
It is not only for the sake of Israel and the United States, it's for the sake of all those who live in the Middle East and beyond the Middle East, who want to see a better world, a safer world, and a world that is free of the terror of the greatest terror of them all, nuclear terror. This is something that we have joined forces with, you have been an active participant in, and I thank you for not only your personal friendship, but for your enormous contribution for prosperity, security, and peace. Thank you, David, and we shall see a lot of you. How do you say our casa? Is your casa? Mi casa, su casa, yeah. Mi casa, su casa. Well, abay shalanu, abay shalcha. Toda rabba.